אדם שעשה משימותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו בזמן הזה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שדשנו מצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים אבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. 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 אמן.